שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-19 ל-26 באוגוסט 2017. נקודת האל חזור של השנה הזאת, אולי הנקודה החשובה ביותר מבחינה אסטרולוגית, מתרחשת השבוע, ליקוי חמה מלא בציר אריה דלי, ליקוי חמה שדובר עליו הרבה, גם אני דיברתי עליו הרבה בסרטונים בעבר, גם בסרטון על אוגוסט, אתם יכולים לצפות בו בעריכות, גם בסרטון על השנה שעשיתי עם מאיר טריבלסקי בזמנו. ואני יודע שרבים ורבות מכם פוחדים, חוששים מהעתיד. אני רוצה לומר שהפחד הזה הוא טוב, כל עוד הוא מניע לפעולה. אם אנחנו נתקעים בחרדה ובחוסר השינוי, אז בעצם החושך ניצח. אז בעצם אין לאור סיכוי לזחול חזרה לתוך החיים שלנו. ואני רוצה לומר שהשבוע דווקא מתחיל, או מתחילה יותר נכון, הזריחה של האור החדש, כפי שהוא צריך להיות. השבוע מתחיל השינוי, או מנץ בעצם תהליך שיביא לטרנספורמציה בסופו של דבר. גם אם הוא יהיה קשה, גם אם הוא יהיה לא נעים, בסופו של דבר הוא יביא לעולם שהוא טוב יותר. עולם שבו אנחנו יודעים להבליג על השוני, עולם שאנחנו יודעים לחיות בו באחדות, עולם שאנחנו יודעים להביא שלום פנימי, אישי וקולקטיבי, עולם שבו אנחנו יודעים לתת זכויות ולשמור לא רק על שלנו, אלא גם על של מי שנמצא מולנו, יהיה אדם, יהיה חיה, יהיה נחל, לא משנה. לכולם יש זכות להתקיים פה על הכדור. ולנו כבני אדם יש חובה ואחריות מוסרית לשמר ולשמור לא רק על בני משפחתנו ועל חברינו, אלא על כל שרואות עינינו. בואו נתחיל. ב-2021 הירח צמוד למרס. לא מספיק שיש לנו ליקוי חמה ב-28 מעלות אריה מול 28 מעלות דלי. תסתכלו אם יש משהו שנוגע לכם בנקודות האלה, שקרוב אל הנקודות האלה במפה שלכם, או שנמצא במרובה אליהם ב-28 מעלות. מה, חתולה? אני רגע נמצא למה, אני רוצה להיכנס לי באמצע, אני פה רציני. מדבר עם אנשים דברים רציניים ואת מיהו מיהו. ג'ורג'יה. שנייה. בואי. מה? מה? כן. הנה, ראיתם חתיכת זנב זז בו. יאללה, לצאת. לצאת ולתת לאבא להקליט. סורי על ההפרעה החתולית. אז 28 מעלות אריה ודלי. וכמובן גם 28 מעלות שור ועקרב במרובעים. אם יש לכם כוכבים שם, במיוחד כוכבים משמעותיים, אתם תושפעו מהליקוי הזה יותר. כן, אז לא מספיק שיש לנו את הליקוי המאוד עוצמתי הזה, ליקוי זמן שמשנה דברים, הוא זמן של שינויים גדולים לטובה או לרעה, תלוי על הכוכב ועל הבית שהוא מתיישב בו, תלוי על האספקטים שזה עושה לכם במפה, הזוויות שזה יוצר אצלכם במפה, אבל בעיקרון זה זמן של שינוי שיכול להתרחש בין חודש לפני לחודש אחרי, זמן שבו הזמן והמרחב הם לא כל כך משנים, יכולים להתרחש הרבה דברים משמעותיים שמרימים אותנו ממסלול המראה אחד ונוחתים במסלול שונה לחלוטין. כלומר, אחרי הליקוי דברים משתנים ואנחנו חוזרים למקום אחר. הליקוי חמה מדבר על שינוי חיצוני, שינוי בעולם, שינוי במה... ג'ורג'יה, את לא יכולה לעשות את זה כל פעם מחדש, לצאת החוצה ולבקש להיכנס. אנחנו 5 דקות סרטון, את כבר נכנסת פעמיים. את עושה צחוק ממני! מה זה פה? ג'ורג'יה! סליחה. אל תיכנסי עליי עכשיו, אני מנמד מנהל איתי דיון. וליקוי יכול להיות שינוי חיובי או שלילי. ליקוי זה זמן של שינוי גדול שלא קשור בזמן ובמרחב. בזמן קצר יכול להיות שינוי מאוד מאוד עמוק. והצמידות למרס קוראת לנו לפעול. קוראת לנו להשיג איזשהו תהליך של עצמאות מחודשת. פעולה, אי אפשר להמשיך להיות פסיביים. וזאת אולי התמה והמסר להשבוע. אנחנו לא יכולים להיות פסיביים. אנחנו חייבים לקחת אחריות אישית. אנחנו חייבים להבין
שאנחנו חלק משרשרת אנושית. ושאם חוליה אחת בשרשרת הזאת, היא מקולקלת, היא מזוהמת, הזיהום הזה ימשיך לאורך כל השרשרת. הוא ישפיע על כל הפירמידה. אנחנו מה שנקרא interconnected. השפעה במקום אחד תביא להשפעה במקום אחר. ולכן האחריות היא שלנו. היא לא של ביבי, היא לא של טראמפ, היא לא של... לא משנה מי. כאן בחיים האישיים שלנו, האם אתם מפרידים זבל? האם אתם אוכלים בשר? האם אתם משתמשים בחומרים שהם מסוכנים לסביבה? האם אתם, לא יודע מה, נוסעים בתחבורה ציבורית? האם אתם דואגים לזכויות של בעלי חיים? האם אתם בעד מחייה מקיימת על הכדור הזה? כל הנושאים האלה שאנחנו ככה מבליגים עליהם בקטנות, האם אתם קונים שמן דקלים? האם אתם משתמשים במוצרים שיש בהם בכדי להביא סבל לחיות או לבני אדם? כל הדברים הקטנים האלה שמרכיבים את היום-יום שלנו, הם הדברים שיוצרים כאן יקום מואר ומתקדם, או יקום חשוך ואפל. כוח הקנייה שלנו, הבחירה שלנו במוצרים מסוימים, הבחירה שלנו בדרך חיים מסוימת, כל אחד מאיתנו הוא אור קטן, וביחד אור איתן. באלף, איתן, לא איתן. אבל ההשפעה בעולם יכולה לקרות רק דרכך ודרכך, לא דרך אף אחד אחר. וכשאנחנו מחליטים לוותר הפעם ולהישאר ישנים, להישאר מאחור, אנחנו משאירים את העולם מאחור. יש קשר הדוק בין שני הדברים האלה. ואם אנחנו לא חלק מהפתרון, אנחנו חלק מהבעיה. אני חלק מהבעיה. עכשיו, איפה אני יכול להשתמש בחיים שלי ובמעשים שלי ובבחירות שלי בשביל לפתור את הבעיה שאני כל כך אוהב או אוהבת להתלונן עליה? זה לא אחריות של אף אחד אחר חוץ ממני. סליחה על העטפה, אבל זה מאוד מתקשר להשבוע. יש לנו את השמש שנכנסת למזל בתולה, ומזל טוב לכל הבתולות אהוביי ואהובותיי. תמשיכו ככה, אתם מקסימים, מותק, מותק של בני אדם אתם, כולכם, כל בתולה בעולם, כולכם. אז לא, באמת מזל טוב לכל הבתולות והבתולים. ואני באמת מאחל לכם שזה תתחיל לכם שנה מקסימה. יש משהו בבתולה שמדבר על ההקפדה, שמדבר על שימת לב לפרטים, שמבין את עניין השרשרת, שמבין שאם אני רוצה עכשיו לייצר לחם בתור אופה, ולצערי החיטה שהגיעה אליי, היא הגיעה מלאה חומרי הדברה, הלחם שלי לא יהיה טוב, אף על פי שאני החוליה הזאת שאופה את הלחם, לא זאת שמגדלת את החיטה. אבל החקלאי משפיע עליי. זה משהו מאוד בתולי. התובנה הזאת שכולנו קשורים, סליחה הצמח, והשימת לב לפרטים הזאת, ההבנה שהפסיפס הקטן הזה של הנשימות שלנו בונה בסופו של דבר את היום יום, בונה בסופו של דבר את החיים שלנו ואת מה שעשינו איתם. וכמו שאמא שלי אומרת, כל פעם שאנחנו עוברים בבית על יד לכלוך על הרצפה ולא מרימים אותו, אנחנו הופכים להיות חלשים יותר. הגיע הזמן להרים את הלכלוך הזה מהחיים שלנו, מטאפורית. כשהשמש נכנסת לבתולה, כולנו הופכים לדקדקנים יותר, לבעלי רצון לעשות דברים בצורה יותר מושלמת. בעלי רצון לקחת דברים בידיים שלנו, להתמקצע ולשנות. בתולה מבינה שדרך התמדה והשקעה של מאמץ, אנחנו נגיע לתוצאות טובות יותר. זאת האנרגיה הבתולית שנכנסת אלינו לתוך חיים עם ליקוי החמה הזה ב-22 באוגוסט. ב-23 הירח יהיה בבתולה, במרובע לשבתאי ובמולות לחירון. זה יום מאוד רגיש, יום שבו ביקורת עצמית וביקורת כלפי אחרים צריכה להיות מושקטת, ויותר אהבה, יותר חיבה ויותר אכלה. בבקשה, סליחה צמח, לא להיות רעים אל עצמכם או אחד אל השני. ונוס
לכל אורך השבוע הזה מתקרבת למרובה עם אורנוס. זה זמן שבו אנשים שהיו בתוך מערכות יחסים עוזבים, גם דרך אגב הרבה אנשים עוזבים עבודה בזמן הזה, אבל במיוחד מדובר במערכות יחסים ואהבה, יש הרבה פרדות. פתאום אנחנו רוצים להמשיך הלאה, אנחנו רוצים להתמרד, אין לנו סבלנות, נמאס לנו. השיא של זה יהיה ב-24 באוגוסט, אחר כך זה ישכח, אבל עד אז אנחנו יכולים להיות מאוד קצרים עם האהובים ובני זוג שלנו, או עם אנשים בעבודה. אנחנו צריכים לשים לב כדי שזה לא ייצור ניתוקים ולא ייצור פרדות, או שינויים שהם לאו דווקא טובים בשבילנו. להיות מודעים לאנרגיה הזאת, להיות יותר סבלניים וסובלניים, ופחות קפריזים ומרדניים. ואם אנחנו רוצים לשנות, קודם כל לנסות לשנות בתוך מערכת היחסים שלנו, ורק אחרי זה להתחיל ולחפש בחוץ, אם זה לא הצליח. וכמובן ששינויים יכולים גם להתרחש לכיוון ההפוך, אנחנו יכולים לפגוש בני אדם או למצוא עבודה, אם אנחנו לא בזוגיות, אם אנחנו רווקים ורווקות. ב-25 שבתאי הולך להיכנס לתנועה ישירה אחרי שהיה ברטרו מזה כמה חודשים. זה יעזור לנו עם כל התמה הזאת, עם כל הנושא הזה של לקיחת אחריות אישית. שבתאי מדבר על האחריות, שבתאי מדבר על הבגרות, שבתאי מדבר במקרה הזה כי הוא נמצא בקשת על האידיאולוגיה שלנו ועל האם אנחנו עומדים מאחורי האידיאולוגיה שלנו, האם האידיאולוגיה שלנו מחזיקה מים, האם זה בסדר בכלל שאנחנו ממשיכים לתת לכל מיני מנהיגי עולם להתקוטט ולהביא את העולם שלנו לסף של שואה, שואה גרעינית, האם זה בסדר שיש כל כך הרבה כוח בידי אנשים כל כך מועטים שאנחנו בטוחים שאנחנו לא היינו סומכים על ההיגיון הבריא שלנו, סליחה, על ההיגיון הבריא שלהם, גם אם הם היו בני משפחה שלנו, ואפילו החנווני במקולת. סליחה שאמרתי, אפילו חנווני במקולת זה אחלה מקצוע. אבל גם על המקולת, אני לא הייתי סומך על קים ג'ונג און, או על דונלד טראמפ, שינהלו לי את המקולת. אז בטח ובטח לא מדינה, ובטח ובטח לא להביא את העולם שלנו לכזה מצב. אז כששבתאי מתחיל בתנועה ישירה, כל תהליכי ההתבגרות שלנו יחזרו לתנועה רגילה. כל תהליכי ה... זה גם דברים שקשורים לעבודה, זה גם דברים שקשורים לתפקיד שלנו, הציבורי אל מול אנשים אחרים. הכל הופך להיות יותר קל בעניין הזה. והיציאה הזאת מהרטרו שלו ב-21 מעלות קשת, נמצאת על זנב הדרקון והירח של דונלד טראמפ. אז מה שיכול לקרות פה זה או שבשבוע הזה אדון טראמפ יהיה תחת מצור מוסרי ואולי אפילו משפטי ולחץ גדול עד עכשיו או להתפטר, או בעצם שדברים מהעבר יחזרו וירדפו אותו, הקרמה תשיג אותו, או שמשהו ישתנה לו לטובה שם. אבל איזשהו שינוי הולך לקרות עם דונלד טראמפ, אנחנו נחכה ונראה. איפה בעצם השינוי הזה הולך לקרות? אנחנו יודעים שהוא בלחץ אדיר, אנחנו יודעים שסטיב בנון, היועץ הכי בכיר שלו, התפטר השבוע או מתפטר השבוע, ואנחנו נראה לאן כל הממשל האמריקאי הזה ילך. ב-25 באוגוסט, ונוס נכנסת לאריה, ונוס שקשורה לסיפוק שלנו, לעבודה שלנו, להכנסה של הכספים שלנו, וכמובן כמובן למערכות היחסים והאהבה, נכנסת למזל אריה, מזל של שמחת חיים, מזל של לקיחת חלק, מזל של רצון באמת לצאת החוצה עם מה שאני מאמין בו, ולקחת את החיים בתור משחק, בתוך הרפתקה, בתור הרפתקה. זה נהדר לוונוס וזה נהדר גם לנו. זה זמן שבו הסיפוק שלנו יכול להיות יותר מורגש, זמן שאנחנו יכולים לשחק בו עם החיים יותר, זמן ששמחת החיים שלנו יכולה לגדול, זמן שבו אנחנו יכולים להאמין שכתוצאה מזה שאנחנו חיים, כתוצאה מזה שאנחנו כאינדיבידואלים נמצאים פה על הכדור הזה, יש לכך משמעות ויש לכך סיבה. ואם אנחנו נתאמץ, אנחנו נוכל להביא את העולם הזה למקום הרמוני ויפה יותר, ונוס. אז במילים אופטימיות אלה, אתם יודעים מה, עוד לא לסיים, אני רק רוצה לומר שגם בשמיים יש עכשיו עם ונוס, היא יצרה בעצם מרובע קרדינלי גדול בין פלוטו בגדי, אורנוס בתלה
ונוס בסרטן ויופיטר במוזניים. כל המזלות הקרדינליים מדברים על צורך בתנועה קדימה, מדברים על צורך בשינוי, מדברים על צורך ביציאה לכיוון חדש. יש לנו כרגע את המרובה הזה בשמיים. אפילו שזה קשה, אפילו שזה מעצבן, אפילו שאף אחד לא אמר שזה יהיה קל. והפחד גובר, החרדה גוברת, והדרך היחידה להילחם בהם זה לקום ולעשות. להביא את השינוי שאנחנו מייחלים לו לעולם. כמו שגנדי אמר, אני אומר לכם את זה עוד פעם, אמרתי את זה לפני שבועיים, היו השינוי שאתם רוצים לראות בעולם. ועכשיו, בנימה אופטימית זו, אני אגיד לכם שכמובן, לשיעורים, ייעוצים וקורסים, נשמח לשמוע מכם, או לערבי חברה, הרצאות, ערבי הוואי, כמובן. כל שאלה, ואני רוצה להודות לכם שאתם מקשיבים, אני רוצה להודות לכם על כל מה שאתם עושים, כל מה שאתם עושות, למען החיים עצמם ולמען העולם הזה. אז תודה, תודה לכם. עם הרבה הוקרת תודה על החיים האלה ועל כל מה שיש לנו, כאן בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין, להתראות.